מנחם הטקס עם ויקטוריה. תגלית השנה לשנת 2012. היא תאמר לנו כמה דברי פתיחה. ערב טוב, קהל נכבד, אני שמחה שבאתם. אני רוצה לאחל לבנות לא להתרגש ולעבור את זה בהצלחה, ואתם תהנו. תודה. תודה רבה לויקטוריה, תגלית השנה לשנת 2012. אוקיי, אני מתכבדת ברשותכם לפתוח את טקס תחרות תגלית השנה ליופי צפון 2013. נפתח את הערב בקולקציה בגדי סמירה, מכנס וחולצה. אני מתכבדת להזמין את לבמה את מתמודדת מספר אחד, קבלו במחיאות כפיים סוערות, תמרה. בגדי סמיר, חצאית וחולצה, אני מתכבדת להזמין אותן ביחד. בבקשה. מחיאות כפיים? אני רוצה לשמוע מחיאות כפיים? בבקשה, כל הבנות ביחד. לעמוד, לתת עידוד, למחוא כפיים, לרקוד. כמה קלות יפות. Thank you.
2 אושר, מספר 3 ליז, מספר 4 שירה, מספר 5 נסטיה, מספר 6 נורה, מספר 7 אנסטסיה, מספר 8 אורטל, מספר 9 סוניה, מספר 10 ולריה, מספר 11 מריטו. כל אלה 11 המתמודדות המהממות שלנו. תודה רבה. תגלית השנה לשנת 2013 של הצפון.